עצמאים, למה קרן פנסיה היא כנראה ההשקעה הכי חשובה שלכם? אם אתם עצמאים, אף אחד לא ידאג לכם. אין דמי אבטלה, אין ימי מחלה בתשלום, ואף מעסיק לא מפריש לכם לקרן הפנסיה. לכן, זה לא רק חיסכון לגיל פרישה, זה רשת ביטחון כלכלית. במהלך שנות החיסכון תוכלו ליהנות מהטבות מס משמעותיות, כמו ניכוי וזיכוי במס הכנסה, כמובן בהתאם לתנאים בחוק. בנוסף, הרווחים שנצברים בתוך קרן הפנסיה אינם ממוסים בכל שנה כמו בהשקעות רגילות. אם תמשכו את הכסף בעת הפרישה כקצבה, הקצבה המזכה נהנית מהטבות מס, ובפועל גם הרווחים בדרך כלל אינם ממוסים. קרן פנסיה גם נותנת לכם הגנה ביטוחית מאוד חשובה, גם של אובדן כושר עבודה וגם קצבה של שאירים במקרה של פטירה. אם אתם עצמאים ועדיין לא בדקתם שאתם מפקידים נכון, זה הזמן. שלחו לי הודעה ואבדוק עבורכם כמה כדאי להפקיד, ואלה הטבות מס מגיעות לכם.